בסוף אני צריך להצדיק את הערך שהשותף מביא לי. ואני בא אלייך. איך את עושה את החישוב הטכני של הערך שהוא מביא לי? בדרך כלל שותף שנכנס ומכניס כסף, עוזב את החיים שלו ונכנס עכשיו לעסק, רוצה לראות שההשקעה שלו חוזרת תוך שנה, שנתיים, אם זה עסקים יותר סגנון אחר, אולי 3 שנים. אז צריך להראות איך העסק הזה מחזיר את ההשקעה הזאת. עכשיו, העסק הקיים היום יכול להיות לא יחזיר את ההשקעה הזאת, אבל הפיתוח, השינוי, מה שנקרא, הפכנו את העסק עכשיו באמצעות ידע חדש, טכנולוגיה חדשה, קשרים חדשים, ניסיון חדש, אנחנו נביא אותו למקום אחר שיכול להחזיר לשותף את ההשקעה שהוא שם בתקופה הראשונה. עכשיו אותו בן אדם שמגיע, יש לו גם יכולות וכישורים, הוא לא רק נותן את הכסף. וגם לך יש. איך אני וגם מאזן, לך יש. נכון? כל אחד מביא את הערך המוסף שלו ברמה של היכולות והכישורים, והידע והניסיון, ועכשיו כסף מדבר, כמה העסק שלך שווה, העסק שלך שווה 10 מיליון שקל, אתה רוצה למכור 20%, אז הוא ישלם 2 מיליון שקלים. נטו מספרים. בואי נכניס את הפרמטר. משהו חסר לך. מחירות נגיד. קח ממני את המחירות, לא יודע להביא לקוח אחד. אתה יכול להגיד, יש לי כישורים לשמר את הלקוח. תן לך, אתה ראית אותו, הלכת, ברחת. אני יודע איך להחזיק אותו. אז עוד פעם כסף מדבר. ברגע שלשני הצדדים יש יכולות שמשלימות אחת את השנייה, אז רק כסף מדבר.